אני כל כך נהנה להיות מאחורי המוניטור ולראות את החיות האלה עובדות. נטלי עובדת, ועוד כל מיני דברים קורים, ואת יודעת, מה קורה עם נטלי העונה? למה אפשר להגיד העבודה הזאת עד למה זה כאילו לפי הגחמה שלה, או אם בא לה או לא בא לה בירה, או אם יש לה או אין לה פילאטיס? אני בתור מישהי אמורה להיות אחראית ובוגרת, ולדאוג להם גם לא ממש מתפקדת כאחות בוגרת. אני בהלם שמישהו נותן לשניכם בכלל להיות אחראיות על משהו. למור יש חבר. נראה לי הוא קצת מקלילה את החמיצות, אבל עדיין חמוצה. חמוצה! חמוצה ככה, כל היום חמוצה! חמוצה מאוד. נטלי? וואו. ממשיכים במצעד הפזמונים, כל מיני זמרים שבאים לשחק ב... כאילו אני קיבלתי את כל הזמרים. קרן, כרגע אורית לא יודעת מה הייתה. מה מותר לי לספר? אולי תשמע ממנו, אולי כן ואולי לא, ואז נראה מה יהיה. מה יש לך? מתייבט. בקטע של גזים? בקטע פסיכוסומט. תפסיקי לקשקש. אולי תפליצי קצת. צריכה מקסימום טיפול בלמה. יש לי חברה שעשתה את זה פשוט מדהים. מנענים, אחר כך מנענים. בואו. אורית! ויש לנו עוד קאסט על השלוש האלה, שזה פשוט כל אחד הביא את הדבר שלו. כל מי שלומד שאני הולכת להתארח כאן, כאילו מקבלת רספקט. זוכרים מה אומרים? לא מזדיינים על קורסה ולא אוכלים מקופסה. לא, לעבוד עם גורי, לעבוד עם נלי. הסדרה עצמה מעולה. וגורי הוא חבר, מה זאת אומרת? באתי כי הוא ביקש, אם מה שהוא רוצה אני אבוא, כאילו... בכלל מה שרוצים אני בא. תמשיכו, לא באתי לך, זה... בבסוס! הסדרה קיבלה המון פרסים, אבל באמת, ואני יודע שזו קלישה, אבל הפרס האמיתי היה שהקהל בחר לראות את הסדרה הזאת. התגובות על הסדרה היו מדהימות, כאילו, אנשים עפו על הסדרה בקטע גם נורא בינג'י. כלומר, אנשים ראו אותה כזה ב... בומים. כן! אנשים בצבא שהתחילו לדבר בשפה של רוני. מסתובבת כל המשרד. כמובן מה שקרה לידי חבשוש בעקבות הסדרה הזאת. סלי מהעיניים, סלמה. עונה לי תגר וכולם גדלו וזה התפוצץ. בוא, סחוף ונסחף. גורי הוא אחד ויחיד, הוא מיוחד. תראי, מה איתו הוא נשוי, שאתם יודעים. ככה שכל הפנטזיות שלי יישארו בגדר פנטזיות. אפשר לקדם? כולם באמת נורא נורא אוהבים להיות כאן. זה כיף כמו עונה ראשונה, תמיד מצחיק. ובאמת אנחנו נהיינו סוג של משפחה. עשיתם חג יחד? כמעט, היינו בוואטסאפ כל הזמן, כולנו ביחד, היה מדהים. למה את לא נעלה סמסים? כי אני בגוגל טרנסלייטר. היום, יום!